השבוע בסדר חברתי. ישראלים ואיראנים בהפגנה משותפת. And when we met the Iranian people here, they told us if it's the same also in Iran, the government will do anything to prevent people from protesting. הפגנות מעצבות. איך השתתפות בפעולות מחאה בגדה משפיעות על הבחירות של בני נוער? אני חושב שהרעיון בלא להתגייס זה לא לקחת חלק, לשתף פעולה במה שהצבא עושה. המחסומים, גזל האדמות, הגנה על ההתנחלויות. מי מפחד מלימודי מגדר? לצערי הרב, מאז שנת 2000, ישראל אוסרת על יציאת סטודנטים מעזה לאוניברסיטאות בגדה המערבית, לא מסיבות ביטחוניות. האוהדים האדומים למען מבקשי מקלט. היום אנחנו מתרימים מוצרים וגם כסף בשביל הפליטים מגינת לוינסקי. אנו מוצאים עצמנו בעולם שבו הצלחה עומדת בסתירה לערכים אנושיים מהותיים כגון סולידריות ותמיכה הדדית. כל מה שאינו מקדם תחרותיות, אנוכיות ותאוות בצע, נתפס כמקולקל ונגד השווקים, ואידיאולוגיה בלתי מוסרית זו מחוזקת על ידי המונופול של אמצעי התקשורת הגדולים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. המניפסט הבינלאומי שפורסם השבוע מהווה תקדים במאבק הגלובלי לצדק חברתי וכלכלי. על אף שחתומים עליו פעילות ופעילים מכל העולם, כולל מישראל, זכה המניפסט להתייחסות מעטה בתקשורת הישראלית. מבחינתנו, המניפסט הוא הכותרת המרכזית של השבוע האחרון. מה שלא הצליחו לעשות שירי השלום, עשו תופי המלחמה, שגרמו לישראלים ואיראנים החיים בגרמניה ליזום הפגנה משותפת. ביום שבת, בתחילת חודש מאי, הם יצאו לרחובות ברלין וצעדו יד ביד נגד המלחמה שמקדמים מנהיגי שתי המדינות. A couple of weeks ago, a group of young Iranian and Israeli decided to do something together, and that's why I was part of it when we decided to have an a demonstration against war, sanctions, state oppression and occupation. The conflict right now is just between the governments. It's not the people that hate each other, it's just the governments that have this war mourning going on. Whenever the government in Israel gets scared, they want to start a war. Because when there's war, no one says anything bad about the government anymore. And when we met the Iranian people here, they told us that it's the same also in Iran. The government will do anything to prevent people from protesting, and the war is always a good solution. מהמפגינים נמסר כי בעקבות ההפגנה גדלה קבוצת הפעילים ופעילויות משותפות נוספות מתוכננות להתקיים. תקוותם היא כי הקריאה המשותפת לשלום תושמע גם בישראל ובאיראן. הפגנות אינן רק כלי מחאה בלבד, אלא גם דרך לעיצוב ולחיזוק התודעה של המפגינים עצמם. כאשר תלמידי תיכון ישראלים בוחרים לקחת חלק בהפגנות משותפות של פלסטינים וישראלים בגדה המערבית, הספק מתחיל לנקר. סרבני 2012, הכתבה המרכזית. אני חושב שהרעיון בלא להתגייס זה לא לקחת חלק, לשתף פעולה במה שהצבא עושה. המחסומים, גזל האדמות, הגנה על ההתנחלויות, או סתם זריעת פחד ופגיעה במרקם החיים של הפלסטינים. הסירוב שלנו הוא יציאות אזרחי, אנחנו לא מצייתים לחוק כי אנחנו רוצים לשנות משהו במדינה שאנחנו נמצאים. אנחנו לא מצייתים לחוק כי משהו בחוק הזה הוא לא חוקי, הוא מבקש ממני לבצע פשעים. כשהם היו תלמידי תיכון, החלו אלון ונועם לקחת חלק בהפגנות בכפרים פלסטינים בגדה המערבית. הפעם הראשונה כאילו זה היה ממש קשה, כאילו עמדנו שם עם חבורה של פלסטינים, ישראלים ובינלאומיים ועמדו מולנו את האנשים שסיפרו לי מגיל אפס שהם אנשים שאמורים לשמור עליי, והם פשוט באו ובלי שום פרובוקציה, בלי שום אלימות מצדנו, פשוט התחילו לראות עלינו גז. ככל שלמדתי וידעתי יותר, הרגשתי מחויב לפעול יותר.
ואחרי כמה הפגנות בשטחים שראיתי את האלימות הרצינית הזאת, הבנתי שרגע, לדבר הזה יש משמעות פוליטית. כלומר, האי גיוס צריך להיות חלק בלתי נפרד מהאידיאולוגיה שלי. חודשיים לפני תאריך הגיוס המיועד, החליטו השניים, כל אחד בנפרד, לסרב לשרת בצבא. אפשר לתפוס את הסירוב שלנו כאקט של סולידריות עם הפלסטינים ועם מה שהם עוברים. לא היו סירובים פומביים בשנה, שנתיים האחרונות, ורציתי להחזיר את השיח הזה לדיון הציבורי. את השיח הזה על זה שזה לא מצב נורמלי של ללכת ולהתגייס לצבא בלי להטיל ספק במה שהוא עושה. הערכים שאני דוגל בהם, כאילו, שבפשטנות אני אנסח אותם כחירות ושוויון לכולם, פשוט לא מתיישבים עם זה. החלטתם של השניים להיות סרבני גיוס מוצהרים לא התקבלה בברכה במשפחותיהם, ובמיוחד לא אצל האימהות. הבית שלי כזה שמאמין בלעשות מה שהחברה אומרת, זה בלי ממש להטיל ספק. כשהודעתי ממש על סירוב, אז זה היה מאוד קשה והתקבל יחסית ברע. אבל זה היה תהליך שאימא שלי עברה עם עצמה בעיקר, כדי להגיע לאיזשהו מצב שכיום יחסית תומכת ואישית, אבל היא לא תומכת במטרה, היא לא תומכת בכל הפוליטיקה שמאחורה. והיא מבינה את הסיטואציה, היא מבינה את המשמעות של המעשה שלי. וגם אם היא חושבת שאפשר לעשות את זה אחרת, וגם אם היא חושבת שזה חשוב, אבל הייתה מעדיפה שזה לא יהיה אני. היא עדיין רואה את המשמעות של זה ותומכת. ביום הגיוס הגיעו עשרות פעילים חברתיים לשער הבקום כדי לתמוך בנועם ואלון. למקום הגיעו גם מפגינים של ארגון אם תרצו, אשר יחד עם הורים של מתגייסים חדשים, סיפקו לנועם ואלון טעימה מהיחס של החברה הישראלית אל סרבני השירות הצבאי. איפה הכבוד שלו? איפה הכבוד שלכם למדינה? כל אחד מכם מינימום ג'ון לנון. אלון אלון על ירוש, עוד נגמור את הכיבוש. תהנו בכלא, תירחבו בכלא סרבנים הצליחים. תהנו בצבא, תהנו לכם. שייך לשירות. חודש לאחר שהתייצבו בבקום, נועם ואלון הם כעת אזרחים חופשיים. נועם נשפטה וישבה 20 יום בכלא, ולאחר מכן שוחררה על סעיף נפשי. גם אלון השיג את החופש שלו דרך הקבן. שניהם ממשיכים להפגין מדי שבוע בפעולות המחאה בגדה המערבית. מבחינתם, זהו השירות האמיתי לחברה הישראלית. יש כאלו שכאשר הם רוצים ללמוד באוניברסיטה, הם פשוט יוצאים מהבית ונוסעים ללימודים. יש אחרים שכדי ללמוד באוניברסיטה, הם צריכים אישור כדי לצאת מאירם. כך לדוגמה, כל תושבי עזה הרוצים ללמוד בגדה המערבית, מכונים על ידי ישראל סיכון ביטחוני, ואינם מורשים לצאת ללמוד. לצערי הרב, מאז שנת 2000, ישראל אוסרת על יציאת סטודנטים מעזה לאוניברסיטאות בגדה המערבית, לא מסיבות ביטחוניות. האיסור הוטל בתחילת האינתיפאדה השנייה, והאיסור לא מבוסס על מידע קונקרטי על אודות סטודנט פלוני או אלמוני, אלא המדיניות אומרת שאף סטודנט לא ילמד בגדה. לאחרונה הגיש ארגון גישה עתירה לבגץ בשמן של 5 הסטודנטיות שמבקשות להשלים את לימודיהן בגדה המערבית. אנחנו מבקשים שיתנו להם ללמוד, שיבצעו בדיקות ביטחוניות פרטניות, ככל שאין מידע ביטחוני על אודות הסטודנטיות, תנו להם היתרים, תאפשרו להם להגיע לגדה, שילמדו ויחזרו לעזה ושם יתרמו לחברה. בגץ אמור להכריע בעניין ב-23 במאי 2012. אנחנו נמשיך ונעדכן בנושא. מגרשי הכדורגל הם אחת מהזירות המרכזיות לגילויי גזענות בחברה הישראלית. ביום שישי האחרון, אוהדי הפועל תל אביב הראו שאפשר גם אחרת. על רקע בקבוקי התבערה שנזרקו על בתיהם של מבקשי מקלט ומאגרי עבודה המתגוררים בדרום תל אביב, בחרו האוהדים האדומים להגיש סיוע במסגרת היוזמה המכונה מרק לוינסקי. היום אנחנו מתרימים מוצרים וגם כסף בשביל הפליטים מגינת לוינסקי.
אז הם עשו דבר מדהים, הם באמת הלכו, פנו לאוהדים, שזה הוכחה שזה סולידריות חברתית, והנה הם הביאו, אני מעריך, איזה 1,000 פריטים. אני חושב שזה כן טריוויאלי, אני חושב שזה כן צריך להיות חלק מהחיים של קהילה. אני רואה את הקהל שלנו כקהילה, כגוף שיש לו יותר במשותף מאשר שעה בשבוע או שעתיים בשבוע לבוא ולעודד אנשים שרודפים אחרי כדור. בלי ספק לעודד אנשים שרודפים אחרי כדור זה חלק ממה שאנחנו, אבל לא רק. יש לנו שותפי פעולה עם אוהדים של סטנדרט ליאז' מבלגיה, עם אוהדים של סן פאולי מגרמניה. עשינו בניקוסיה פעילות גדולה נגד גזענות במשחק של אומוניה על הדשא, מודעות למלחמה נגד גזענות. מטרת העמותה היא לרתום את הכוח הגדול של אוהדי הפועל תל אביב בכל הארץ, בשביל שנוכל לקיים פעילויות עזרה חברתיות, קהילתיות, לאוכלוסיות נזקקות. לפני סיום, נציין את פסטיבל ליבי במזרח, שיתקיים במשך 4 ימים, החל מ-22 במאי בסינמטק תל אביב. הפסטיבל מתקיים זו השנה השלישית על ידי קואליציית ליבי במזרח, הפועלת לחלוקה שוויונית של תקציבי התרבות. בתוכנית השנה מגוון יצירות, מן הקולנוע, דרך האומנות הפלסטית, הספרות, התיאטרון, המוסיקה ועד הפיוט. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה. We'll be right back.